אוקיי, נעשה את זה מהר. יש כאן חבילת קלפים רגילה, אוקיי? ממש, רגע. אוקיי. עכשיו, זה הקלף שלכם. 8 ספייד. מותר לראות אותו, זה לא משנה עכשיו. עכשיו, אני לוקח אותו, מטאטא פה למעלה, שהכל יהיה נקי. זה מספיק, לא? עכשיו אני אשים פה את החבילה בצד. הפוך את החבילה. שים את הקלף על הכף יד שלי, והקלף מרחף פשוט. אתם יכולים לראות שאין לי שום דבר בידיים, או משהו אחר. הנה, עוד הפעם אפילו. אוקיי, נקרא לי. אבל, אוקיי, אני עכשיו אסביר לכם מה היה פה. בשביל הקסם הזה אתם צריכים חתיכת פלסטיק. זה יכול להיות כוס, זה יכול להיות בקבוק. אתם לוקחים מספריים וגוזרים חלק שיספיק להיות על כל הגב של הקלף. הנה, כאן זה ממש שקוף, אז אולי קשה לראות את זה. אוקיי? ואתם צריכים שתי קלפים זהים, כמו שכאן. ראיתם? זה שתי קלפים זהים שהיו. זה לא היה קלף אחד. אוקיי? אני אסביר לכם איך זה היה. קלף שיש בו את הפלסטיק והכל, אני שמתי מתחת לקלף הראשון, שהוא קלף השני, שהוא קלף הדומה לזים בפלסטיק. עכשיו, אני לוקח את שתי הקלפים האלה במכה, ועושה כאילו אני מנקה. ברגע שאני מנקה, מוציא את הקלף מלמטה, ואני אומר זה מספיק. עכשיו, אני לוקח את זה, שם, מניח על כף היד, ושתי האצבעות האלה מרים. ואז אתם חושבים שהקלף מרחף. ואז אתם מראים להם שאין לכם שום דבר בידיים. טוב, תודה רבה לכם.